היי וברוכים הבאים. אני שמח להכיר לכם סדרה חדשה של הרצאות קצרות על הגישור הנרטיבי בעברית. שמי מרק פרנק, אני מגשר בעל תואר שני ביישוב סכסוכים ומשפטן, ואני מודה ומתוודה שאני מאוהב בגישור הנרטיבי. הסיבה שהחלטתי להסביר לציבור בישראל על עקרונות הגישור הנרטיבי היא שמבחינתי בארץ הגישור הנרטיבי עוד לא זכה לחשיפה שמגיע לו. אז עוד לפני שנתחיל להתמודד עם השאלה מה לי ולבאזוורד הזה נרטיבי, בואו ונערך בזריזות לשינוי פרדיגמה. הפרדיגמה הנרטיבית מציגה התבוננות חדשה בטבעם של בני אדם ואיך אנחנו מתקשרים ומתנהגים. אם הפרדיגמה הרציונלית שעליו גדלנו מתארת אנשים כרציונליים במהותם, הפרדיגמה הנרטיבית מציגה את האנושות כמספרי סיפורים. אז למה להציג את האנושות כמספרי סיפורים? כפי שכתוב בספר הזה, ואגב, ג'רלד מנק וג'ון וינסלייד הם ההשראה לסדרה הזו, אנחנו מספרים לעצמנו סיפורים כדי להעניק לחיינו תחושה של המשכיות, כי אחרת היינו מתבוננים בצירי הזמן של חיינו כאוסף של צירופי מקרים חסרי משמעות. ובסיפור שיש בו רובד נרטיבי, אנחנו מעניקים לעצמנו תחושה של קוהרנטיות, גם לגבי מי שאנחנו בהווה, וגם לגבי המי שאליו נתפתח בהמשך. ואגב, הסיפורים שאנחנו מספרים לעצמנו הם פחות או יותר אותם הסיפורים שאנחנו מספרים לאחרים, כדי להציג את עצמנו לסביבה כקוהרנטים, אמינים ומחוברים. דמיינו לעצמכם כמה אינטראקציות מופקות מהחיים, בהן אנחנו עונים לשאלה באמצעות סיפור. השאלה, מה קורה? עשויה לזכות את השואל בהסבר באמצעות סיפור. השאלה, איך עבר עליך היום? עשויה לעורר סיפור קצת אחר. עד שמעיד מדוכן העדים יגיב לשאלה, מה ראית באירוע הנדון? באמצעות סיפור. ואם אנחנו חוטפים נזיפה, אנחנו נגיב בסיפור שמצדיק את התנהגותנו. השאלה המתבקשת היא, מה יש לגישור הנרטיבי להציע לנו? בשנות ה-80 נכנס מונח חדש לתוך הלקסיקון שלנו, ווין ווין. הוא הופיע בספרם של יורי ופישר, סיכום חיובי. בספר הם פרסו לפנינו מפת דרכים לניהול משאים ומתנים וסכסוכים, והספר הפך לרב מכר. במתודה שלהם הם הניחו 4 עקרונות לניהול משא ומתן שיתופי, אבל כנראה העיקרון המכונן ביותר ביניהם היה זה שקבע כי הנושאים המהותיים הנדונים במשא ומתן הם כבר לא צריכים להיות העמדות התחרותיות שהצדדים הגיעו איתם למשא ומתן, אלא עדיף לבצע הרמת מסך מעל רצונם הגולמיים של הצדדים כדי לחשוף בפני כולם את הצרכים, המשאלות, הדאגות והפחדים של כל אחד מהצדדים. אני מקבל שהכוונות של הגישור הקלאסי היו נשגבות. אלא מה? במהלך סכסוכים בדרך כלל כבודנו נפגע בדרך. כל טוב ויפה שהמתודה בסיכום חיובי מנחה אותנו להכיר ולהבין ברגשות של שני הצדדים, שלנו ושל האחרים, אבל רובנו אינם פסיכולוגים קליניים. לרובנו אין את הכלים להתמודד בביטחון ובמקצועיות עם הבעת רגשות עזים של האחר. מול הבעת כאב וכעס, אולי בתוקפנות או אולי בקרבול בניתוק רגשי, רובנו נעמוד במבוכה ובשיתוק. קל יותר למגשר למזער את חשיבותו של פרץ הרגשות ולמסגר אותו בסוגריים ולהמשיך הלאה מאשר לחצוב אותו כמשאב. אבל כאן לגישור הנרטיבי יש לו מה להציע, גם ללא הכשרה של מטפל קליני. לא רק למגשרים, אבל גם בהתנהלות היומיומית שלנו. אוקיי, כל טוב ויפה. די קל להבין למה הפרדיגמה הנרטיבית מייצגת את האנושות כמספרי סיפורים. אבל איך זה מקדם אותנו ולהבין איך זה קשור לגישור הנרטיבי?
או איך זה קשור להתנהלות היומיומית שלנו. ננסה להקדים איך התנהלותנו באמצעות סיפורים באה לידי ביטוי, ואיך לא, אם לא על ידי סיפור. זה סיפור על אבא שלי, ואני מחזיר אותנו לשנות ה-50 של המאה הקודמת, למקום מרוחק, אוסטרליה הרחוקה. באותם הימים אבא שלי היה מהגר טרי, בקושי ידע קרוא וכתוב, והוא, כמו רוב החבר'ה שלו, עבד בקניית צמר. כל יום שני הוא היה נוסע מאות קילומטרים למועצה המקומית דלוולניו, או פרנג'רי, אי שם בחגורת החיטה הצפונית של אוסטרליה המערבית, ומנהל שמה משאים ומתנים עם החקלאים, במבטא הפולני שלו, עד שיחזור הביתה במשאית שלו בליל יום חמישי. במהלך השהייה שלו שמה, הוא היה מתקשר כל ערב לבוס שלו מטלפון ציבורי, כדי לדווח על התקדמותו ולקבל הנחיות. מצידו של הבוס, הוא היה מספר לאבא על מצב השוק, שהתנהל במחירות פומביות בשוק הצמר המרכזי בעיר הבירה, ונותן לו טווח מחירים, ממנו אבא היה מורשה לנהל משא ומתן מול החקלאים. ערב אחד אבא קיבל הנחיות ששיקפו מצב שוק די ירוד, עם מחירים נמוכים, ולמחרת, בהתאם להנחיות, אבא סגר עסקה עם חקלאי על כל הגז שלו, בסך מאות בעלות של צמר, במחיר יחסית נמוך. אלא מה? באותו הערב, כשהוא חזר למלון הכפרי, והתקשר שוב מהטלפון הציבורי לבוס שלו, הסתבר כי פרצה מלחמה מעבר השני של הגלובוס, ולפתע השוק עלה פלאים. ובקשר למאות הבעלות של צמר שאבא קנה מהחקלאי, עכשיו אבא יכול היה למכור אותן בשוק המרכזי במחיר הרבה יותר גבוה, הרבה מעבר למצופה. אבל אבא התלבט. מה יקרה כשחקלאי ישמע את דיווחי שוק הצמר בחדשות ברדיו? ייתכן שהוא ירגיש שאבא רימה אותו. ואיך הוא יגיב לכל זה? אבא מצידו ידע שהוא פעל בתום לב, אבל מה יחשוב החקלאי? אבא החליט לפתור את הדילמה בכך, שלמחרת הוא נסע לחווה, רשם לזכותו של החקלאי צ'ק אישי ונדיב בסך 10,000 פאונד, ואמר לחקלאי, אמנם התכוונתי להרוויח מעסקה, אבל לא עד כדי כך. אם נדמיין את אבא שלי כמספר הסיפור הזה, ליד שולחן השבת בנוכחות המשפחה, אז נתאר לעצמנו שיזכה להקשבה אמפתית. אבל אם נשנה את הנסיבות ונדמיין שהוא מספר את הסיפור הזה ליד שולחן קלפים לחוג חבריו, אפופי עשן סיגריות ומופשטים למחצה עד לגופיות, וביניהם גם משחק אחד מיריביו, קל לתאר מצב בו היריב ישקף בחזרה את הסיפור בנימה מזלזלת ויתיח באבא שהוא פחדן ופראייר. וכל זה מבלי לסלף אף עובדה בעלילה. לחילופין, בוא נריץ אותם החברים קדימה עשרות שנים, לתוך הסלון אצל הוריי, לבושים בהתאם, ללא עשן, מתרווחים בכוסאות, ומספרים סיפורים על הפתקאות שלהם מתחילת הקריירה בשנות ה-50. אבא שלי היה מספר את אותו הסיפור על הצ'ק האישי, אלא מוסיף איך הסיפור הזה עבר מפה לאוזן, לאורך ולרוחב, כל המחוז הכפרי, כמו אש בשדה קוצים. הוא היה מספר איך בעצם הסיפור הזה היווה תפנית בקריירה שלו, כי ככה הוא רכש את אמונם של תושבי האזור, והתדמית שלו הפך בבת אחד ממעין אוכל מזדמן, לסוג של איש עסקים אמין, מקצועי ומכובד, שאפשר לעשות איתו עסקים. וכך הוא הפך לחלק מהקהילה הכפרית, ולאחד מהסוכנים המוצלחים בתחום. לחבריו הוא כבר לא היה צריך לספר שככה הוא פינס את משפחתו בכבוד במשך עשרות שנים, וכפועל יוצא מזה, כמוהם, ניהל אורח חיים נוחים של מעמד הביניים פלוס בפרברי אוסטרליה. מה שרציתי להראות לכם באמצעות הסיפור הזה, הוא לא רק איך מספר הסיפור יכול להעניק תחושת המשכיות לאירועים בציר הזמן בסיפור חייו, וקוהרנטיות לדמותו וזהותו, אלא שבסיפור שכל אחד מאיתנו מספר על עצמו, נמצאים חלקים בעלילה שהמספר מצניע ואולי מסתיר, וחלקים שהמספר מבליט.
לא מדובר ברמאות. כל סיפור הוא בעצם נבחר מבין אירועי עלילה זמינים. למשל, מאותו הסיפור על אבא שלי, ניתן להאיר את דמותו באור שלילי כפראייר, או באור חיובי כסוכן מצליח. כלומר, כל האלמנטים הספרותיים השונים של הגרסאות השונות של אותו הסיפור נמצאים בתיקיית הסיפור הדמיונית של המספר. כל אחד מאיתנו הוא המפיק, הבמאי והתסריטאי של הסיפור שלו. בהתאם לצרכיו של המספר, הוא יבחר או יסתיר, יבליט או יצניע אלמנטים שונים מתיקיית הסיפור. ולמה? התשובה היא, כדי שבחיבור של אותם החלקים יחד ייווצר סיפור קוהרנטי. בניגוד לעורך דין שמופיע בבית משפט, מבחינת הגישור הנרטיבי, לא מדובר בסתירות בין גרסאות שמטרפדות גרסה אחת ומאששות גרסה אחרת, אלא מדובר בסיפור אחד, רחב, כולל, רב שכבתי ומורכב יותר ממה שהמגבלות של הקוהרנטיות מאפשרות למספר הסיפור, בעת שהוא תחת לזרקור ומנסה לתפוס את הקהל שלו. גם בהתנהלות היומיומית של חיינו, אנחנו מביימים ומתסרטים את העלילה. נבחר באיזה אלמנטים של הסיפור נקדם לקדמת הבמה ובאיזה אלמנטים נצניע, הכל בהתאם לנסיבות. אותו הסיפור שנספר לבני משפחה יישמע שונה לזה שנתאים לקהל של שחקני קלפים. בסרטונים הקרובים נחפור עוד יותר לתוך תיקיות הסיפורים שלנו ונתחכה אחרי אפשרויות של שינוי יעד שסיפור הסכסוך עלול להוביל אותנו אליו.